שלום! שלום בית! אוי אוי אוי, סליחה, סליחה, סליחה. אין למנש הרבה רגעים שהוא מפניק את עצמו באמת, אבל לפני שבועיים קרה משהו שלא קרה בחיים. הוא החליט לפנק את עצמו בקורסה חדשה. לא יד שנייה, חדשה מפת ספצים. הוא שמר עליה. ישב עליה בעדינות. הוא אפילו נתן לה שם. שלום, אני מוטי. אני אקרא לך מנוחה. מנוחה הספה הייתה החברה הכי טובה, הכי נאמנה והכי נוחה שלו. וואו, וואו, כמה אופציות! עד שיום אחד... אורי קלאודיה רויו, בואו לסלון עכשיו! מי חסר הלב שהרג את מנוחה? מנש, למה שמישהו יצא לשבור לך את הקורסה? תפסיקו להיות כאלה תמימים, כן? אני יודע שאף פעם לא פרגנתם לה ולי. עד שסוף סוף קניתי משהו שאני אוהב, והוא לא היה במבצע. למה קלקלתם לי? לי לא הייתה שום בעיה עם הקורסה שלך. באמת? כן. אתה שמעת אותי אומרת שהיא כמו ג'ירפה, שהיא מסתירה לי את השמש, שהיא תקועה לי כמו עצם בגרון? לא, אני לא שמעתי, אבל מנוחה שמע את הכל. את כמו ג'ירפה קוסמת את השמש, תקועה כמו עצם באמצע הסלון. ארס מקש. תירגע, סונסו, אצלנו במשפחה אלבונות זה כמו ריח של נוגת שמרים, זה נעים, זה עושה קשק לעוד. מה, תרד ממנה, נו. היא לא עשתה כלום לקורסה הזאת. רויו, יקירי. אה? ואתה? אהבת את מנוחה? בטח. שקרן, אתה לא הפסקת להתקל בה? בטעות. אני שונא אותך! מי שם קורסה באמצע הסלון? באמת, מוטי? רויו צודק, אבא, זה לא כזה קל להתרגל לדברים חדשים. נו, באמת, מנש. נגיד אני, כשהגעתי פה חדשה לבית, לא היה לכם קשה להתרגל אליי? קשה. מאוד קשה, הייתה ילדה קשה. מאוד קשה. שילוב נוראי של דתנות ועקשנות, התכונות הכי רעות שישר לקבל בילדה, זה ושיער שחור. וחופרת. אוכלת ראשים, ככה מתחילה מהכתפיים, ועולה, עולה. טוב, די, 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 חברים, בואו נרגע, אני בסך הכל מנסה לעזור לכם. גם אתם לא כאלה תמימים, אז בואו. אורי, אורי, אורי. מה יש לך, מנש? מה אתה מלחיץ? את אהבת את הסטייל של מנוחה? כן, למה אתה שואל? כי לפני 3 ימים אני ראיתי משהו. זה ממש לא מה שאתה חושב. למה להתווכח? בשביל מה יש פלשבק? מה את מעתיקה ממני, המגילה? שואו! מנש! אל תטריפונס! בסדר, אז כרגע אתם בחזקת מחופפים מפשע. אבל אני אגלה מי הרג את מנוחה, ואז מישהו מכם יבכה. ואני אצחק, וגם אבכה, וגם אצחק, כי זה יהיה שילוב כזה של... אבא, אבא, אריר, תנגב. סליחה. סליחה? אתה טוען שאני חשודה? אתה קורא לי בנדיטה? אמא צודקת, מוטי. אתה לא יכול להיות גם השופט, גם החוקר, גם הטליין. תליה זה רעיון לא רע. אבא, אריר. סליחה. רויו צודק, זה באמת יותר מדי בשבילי. אנחנו צריכים למצוא מישהו אחר שיש לו חוש צדק מפותח, יושרה והיגיון בריא. מישהו ניטרלי שאנחנו סומכים עליו ויכולים לקבל את הפסיקה שלו. שיהיה לו שיקול דעת בריא, סמכות וניסיון משפטי. טיניק, הכי כיף פה.